בדרך לחופשה הערב הפרק השלישי כפריסין. זמן הטיסה דומה לאילת, היצע המלונות גדול, מה לגבי המחירים, הכתבה של דין פישר והצלם גל זייטמן. תחקיר גיא גלזר. ביום חמישי האחרון נרשמה התרגשות של ממש, שסוף סוף קם לתחייה קו בינלאומי חדש למעל התעופה הקטן בחיפה. חוויה הזאת של לטוס מחיפה, לעשות את הנסיעה הקצרה הזאת מהבית, אין מה להגיד, זה תענוג אחד גדול. לא צריך לנסוע לנתב"ג, לחכות שעות בתורים, רכב בטווח ארוך. אבל אולי ההתרגשות האמיתית היא לא מהנמל הקטן, אלא מהיעד שאליו יגיעו הישראלים הראשונים על הטיסה החדשה לקפריסין. אחרי שביקרנו באנטליה ובאילת, הפעם אנחנו קופצים בטיסה קצרה מאוד לאי השכן. יעד שהפך זה מכבר ליעד תיירותי מוביל עבור הישראלים שהקיץ הולכים לכבוש כל פינה של ים או בריכה בקפריסין. רכבת אווירית של ממש תגיע הקיץ לקפריסין, יותר מ-100 טיסות שבועיות ללרנקה, ללימסול וגם לכאן, לפאפוס. כל הרכבת האווירית הזאת תוביל לכאן עשרות אלפי ישראלים שיבלו בקפריסין כבר בתקופה הקרובה. מרבית התיירים שנוחתים בקפריסין הם מבריטניה, גרמניה וכמובן מישראל. יותר מ-280 אלף ישראלים ביקרו באי ב-2022, והשנה, כך נראה, השיא הזה הולך להישבר, עם יותר מ-300 אלף ישראלים שהנחתו באי הקרוב. בדקנו עבורכם 4 מלונות, מלימסול ועד פאפוס. וגם כאן, כמו אצל הטורקים, אוהבים לספק לנו חופשת הכל כלול. הלו! היי, איך אתם? Thank you. Welcome to Louis Vuitton Beach in Paphos. Thank you very much. 70% of the Israelis book all inclusive, while last year it was just 50%. Wow. So that's why as a company we are trying to offer benefits, especially for the all inclusive. מי שאוהב אקסטרים יכול למצוא את זה כאן בפארק שמאחוריי. מי שככה קצת פחות מתחבר למגלשות מים, שאגב גם כלולות במחיר, יכול ליהנות כמוני, בבריכה הקטנה, נחמד כזה, אין לחץ. האמת, חיפשתי חופשה באילת, אומנם ביולי, אבל המחירים הם כמעט פי-2. כדאי לראות קצת עולם וגם אפשר לשלם קצת פחות. הכל כלול. שתינו מהבוקר, גלידות חופשיתיקים, פנקקים, הם אוכלים, הם נהנים. מצוין. אוכל, הרבה אוכל. כל הזמן יש אוכל במלונות של הכל כלול. כמו שאתם יכולים לראות גם כאן, נאגטס וצ'יפס וירקות, וגם עולים לא מעט במשקל בכל החופשות האלו. עבור חופשה בחודש יום, המחיר קופץ ל13,500 שקלים. Hello. Hello, Dean. Hi. Welcome. How are you? Welcome once again. Thank you very much. Thank you. נשארים בפאפוס, מלון לאונרדו לאורה, גם כאן חוויית הכל כלול וגם כאן מדברים עברית בכל מקום. ברוכים הבאים לפאפוס, אחי. תודה רבה. שירות אדיב, הם כל כך נעימים, כל כך מדברים איתך בעדינות, ואוכל כיד המלך, ממש בלי הפסקה. לא הבנתי שיש דבר כזה. כשאומרים לך הכל כלול במהלך היום, זה אומר שיש לך כאילו ברמת הנקניקיות, המבורגרים, צ'יפס,
פיצות, פסטות, מהבוקר עד הלילה. Founding, welcome again. This is our room. This is a standard room that you have for two adults and we have for two children. Let me show you also the view from the room. Ah, it's important. We have the view of the beach, the pool downstairs. במלון של פטל יש גם פארק מים נחמד, מגרשי ספורט, בריכות ולא מעט פעילויות. וכשיש כל כך הרבה ישראלים, אז אפילו בחדר האוכל, התפריט מונגש לשפה העברית. אנחנו נמצאים ממש בתוך חדר אוכל ובאירוע שמתאים לישראלים בלבד. גם המוזיקה שתהיה כאן והמסיבה, ערב ישראלי קוראים לזה, וגם האוכל שנמצא כאן. איך הנגנים? וואו, מעולה. לא צריך לצאת לטברנה. בכלל לא. יאסו. יאסו. בשביל להתנתק קצת, ואז מגיעים למלון, רואים פה את כל הישראלים. כן, ברש, אנחנו מחפשים המלצות, אז המלצות בישראלים. אז הישראלים ממליצים לישראלים, ובסוף אנחנו מגיעים לאותה מקומות. עבור חופשה בחודש יולי להרכב משפחתי של זוג עם שני ילדים, שוב, כולל טיסות, תשלמו 12,000 שקלים, אותה חופשה, בסוף אוגוסט, תעלה לכם בדיוק אותו המחיר. מפתיע. Hello. Hi, how are you? I'm very good. Dean, nice to meet you. Very nice to meet you. Welcome to Coral Beach Hotel and Resort in Paphos and Cyprus. המלון השלישי בו ביקרנו בפאפוס שונה. רגוע יותר, שקט יותר, שלב יותר. ובכלל נדמה שבפאפוס יש הכל. המלונות הרועשים ועד אלו שבהם הטבע שולט. It's a hotel which basically caters for both couples and families. גם כאן במלון קורל ביץ' כמובן יש לא מעט בריכות, אך במלון הוותיק יש גם חדרים גדולים יותר ומרווחים, אם תחליטו כן להגיע עם המשפחה. כאן מיטות נוחות, טלוויזיה קטנה, ואין כאן יותר מדי פאר או פסיליטיז, אלא באמת רוצים שנבוא, נשים את הראש ונצא ליהנות. You're very close to to the beach and to the facilities for children. במלון הזה המחיר ביולי יעמוד על 9,800 שקלים, ובחודש אוגוסט תשלמו 100 שקלים פחות עבור אותה החופשה. Hello. Good morning, Dean. How are you? Fine, thank you. Nice to meet you. לפני החזרה לארץ נסענו גם ללימסול. הרבה ישראלים מעדיפים להגיע לבלות בעיר שמזכירה את תל אביב. זו העיר השנייה בגודלה בקפריסין, ובה הרבה מלונות חדשים ומפנקים עם 5 כוכבים, כך גם מלון פארק ליין. We follow our restaurant or our rooms. We have 274 rooms. Good restaurant? Selection of villas. Good restaurant, the best in town. Ah, okay. יש פה קטע של רום סרוויס של פעמיים ביום. שהם שמים את החדרים גם בבוקר וגם בערב. מאוד יפה, שירותים מאוד נחמדים. מה אתה הכי נהנה? קודם כל, כשאני באה למלון, דבר ראשון, שואל את אמא ואבא, יש בריכה, וככה אני מתנהב אחי. Maybe can I take a break? You can take a break, please. גל, תמשיך בלעדיי. וואו, וואו. Well, this is the view that we'll expect every guest of Park Lane in a sea view room. רק 40 דקות טיסה מתל אביב, 50 דקות בערך מנמל התעופה בחיפה שקמנו לחיים, וכשמגיעים לפה עם כזה נוף, אפשר להבין למה ישראלים כל כך אוהבים את המלון הזה. לא זול, ועבור חופשה בחודש יולי תשלמו 13,000 שקלים כולל טיסות. בחודש אוגוסט אותה החופשה כבר תהיה יקרה משמעותית, ועליה תשלמו כ-17,500 שקלים. אחרי שביקרנו בשלושה יעדים שבהם יבקרו התיירים הישראלים ללא הפסקה, ההחלטה לאן לצאת לחופשה מסתכמת בכמה פרמטרים ברורים.
חוויה, שירות וכמובן המחיר. ופה אנחנו מפסידים, ובגדול. המחירים בארץ מאוד יקרים. אם החוויה הייתה שווה את המחיר, ישראלים יודעים לשלם כאשר מקבלים תמורה. התמורה בעד המחירים בארץ לא עומדת בהלימה לציפיות וגם לסטנדרטים שמקובלים בעולם. בואו נודע על האמת, כל אחד מאיתנו שבוחר את היעד לחופשה בטוח שזה המקום האטרקטיבי ביותר עבורו, בין אם זה אנטליה, פאפוס או אילת. בכל מקרה, בקיץ הקרוב, בכל מקום שאליו תבחרו לצאת לנופש, כנראה שתפגשו עשרות או אפילו מאות אלפי ישראלים, ותהיו בטוחים שכל אחד מהם יספר שהוא השיג את המחיר הטוב ביותר.